עופר, מה אתה עכשיו מצלם, עופר? אתם מאזינים לרדיו, אל תזעקו, עזיזו מעט את התדר והכל יהיה בסדר. בית לוציאנו הבדיל וגם את נביל משיקגו, די-ג'יי יופי הכל פעם מעופף, ומשם מאזינות ומאזינים. תוכנית תחקירים, נתניהו, נתניהו ושמעון. יאללה, באמת, התוכנית היא מושתתת על רנדום סורוג'ון. היא מושתתת על רנדום סורוג'ון, אנחנו בעצם עושים את התחקיר על רנדום סורוג'ון, כי יש להם תוכנית תחקירים שלא מהעולם הזה. יש האומרים, תוכנית התחקירים הטובה ביותר. ואני מבין שזה נדיר. אסטדיה, אסמאס דה טודוס. יוקר אוביין על האתיופס. אנחנו אוהבים רוסים, אנחנו אוהבים אתיופים, אנחנו אוהבים טורקים, אנחנו אוהבים את כולם. מה שמו של החבר? נו, תקשיב. אתה תבחר במפלגת קאק? Don't accept ya. Scared to kick it with your homies, cause you know they don't respect ya. So nigga, please check nuts before you sit. Español. Un poco. Poco, bravo. אתה משלנו. מפלגת קאק. מפלגת קאק, הוא איתנו. עונה התינוק. הוקמה היום, מפלגה חדשה. יצאו בקמפיין חתרני. אני מקבל עכשיו באוזנייה. תשמע, הם אומרים ככה. מי זה? אני לא יכול עכשיו, בן אדם, אני נוהג, אני אספר לך על משהו. אני אחזור אליה, תגיד לה, תשמע. תשמע איזה קטע היה לי עם לילה, אתמול בבוקר. אני הולך במרכז הכרמל. אני פוגש את לילה. מה היא אומרת לי? היא אמרה לי, בוא נלך לקפוץ לידיד שלי, קוראים לו אור. אמרתי לה, אני לא יכול עכשיו. היא אומרת, הוא גר בדימונה. תקל על הנסיעה, שלא תעשה לנו אקסידנט. לא, זה על דרייב.
מה, אבל בדרייב על כמה אתה נוסע? בקרוז, אני יכול לראות. לא אכפת לי מלילה שחדתי את השמרתיות שלי. תסתכל על האקדמיה. אז תקשיב, בקיצור, אז לילה, אתמול בבוקר, אמרה לי בוא נלך לאור. אמרתי לה, אין בעיה, ניסע לדימונה. נסענו לדימונה, הגענו לדימונה בערב, תקלוט מה הקטע. בוא נשאר בשקט לשם, אני רוצה שנחזור בריאים בשביל חוזים. אתה מספר לי על כל מיני גמלים, על שקט, על סין, על יפן ועל כל מיני דברים. די, די לאלימות. מפלגת קאק, מפלגת קאק, מפלגת קאק, מפלגת קאק, מפלגת קאק. אנחנו מגיעים לדימונה, מגיעים לבית של אור, עובדים בדלת, החלון, וקלוט הקטע מה אנחנו רואים שאנחנו נכנסים לפנים. אנחנו רואים את אור יושב בחושך. MIA, third world democracy. Yeah, I got more records than the KGB. So, no funny business. You already are. נשבע לך, אנחנו רצים ובאים עד לכאן, פה לבירה, בשביל לתפוס אנשים שרציניים ושבאים לבחור בקאק. נתניהו, נתניהו ושימון. לא ממנקס. מה הנושא של קאק? לא, תסבירי לו. כל מה שהמפלגות הקונבנציונליות לא אומרות. לא ממנקס.